I don't know what they are doing here. אה, אוקיי, סבבה. אז למה אתם עושים פה אבוש וכולם נוסעים? לא לכם, לקטנועים. אה, קטנועים נוסעים על השביל אופניים ואז אתם... עיריית חולון עדיין לא פועלת נגד רוכבי אופניים? פועלים, בזה. מה קרה מצלמת גוף? רק לך מותר? לא, אני שואל. רק לכם מותר? כל מי מותר? כן, אולי אני אעשה לכם דיל, אני אביא לכם בעלי אקספרס ב... 80 שקל. אצלנו זה... טוב, טוב. אני עבדתי 10 שנים במוקד העירוני. באמת? כן. במוקד? במוקד 106 של חולון, כן. הלאה. עד 2019. אני ב-2019 רק הגעתי. יכולנו אולי להיפגש. קיבלתי פרס עובד מצטיין בראש העיר. זה טקס. טוב, שיהיה לכם אחלה עבודה. תודה, כל טוב. תודה.